שלום לכם, אנחנו עומדים ערב חג הקדוש, חג הסוכות. חג הסוכות הדומיננטי זה הצומח. הלולב, הערבה, האתרוג, ההדס, הכל צומח. הסוכה, הסכך, דבר שגידולו מן הארץ. הכל בסימן הצומח שבעצם חי על המים, שהולכים ומצמיחים אותו. עוד עיקרון שאנחנו יודעים בסוכות, לפי הזוהר הקדוש, הוא מדבר על הצל כמו בלשון צילה דמהמנות, צל האמונה. אני רוצה לבאר את הקשר בין העולם הצומח למין המושג שנקרא צל האמונה. ידוע במלאכת החינוך שהדבר המהותי ביותר שיש למחנך, שגורם למתחנך לגדול ולצמוח, זה האמון. כאשר אדם נותן אמון בילד, בנער, ומאמין בו שהוא טוב, ושהוא יצמח, ויהיה עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, זה מה שמצמיח ומגדל אותו. ככה מתנסח רבי נחמן מברסלב, וכותב מוהר"ן, הוא אומר שכוח האמונה זה כוח המגדל וכוח המצמיח. ככה הוא משתמש בניסוח הזה. כי בלי אמון בטוב האמיתי שגדל ויפרוץ, אי אפשר לחנך את החינוך הוא להוציא לאור, את מה? את הנשמה, את התוכן, את הטוב, את האור. אם אתה חושב שהמתחנך הוא רע במהותו, קודם כל מה אתה עושה? בית אתה מדכא אותו, אתה גם, אין פה שום סיכוי, אין פה שום כלום. לכן כוח האמונה הוא הכוח המהותי של הצמחה של דבר. צל האמונה, אחרי ראש השנה, אחרי יום כיפור, עם ישראל כמו תינוק שנולד, מלא טהרה, מלא זוך. השלב הבא, אמון. אמון עמוק שנגדל ונפרח ונתפתח, ונהיה טובים יותר, מהירים יותר, שמחים יותר. אדם נכנס לסוכה, תחת הענפים, תחת הצומח הזה, ונכנס לצל של האמונה, למין מרחב שבו יש המון המון אמון, שריבונו של עולם נותן לנשמות של ישראל לגדול, לפרוח. יש לכם מקום להתבטא. יש משפט חזק של השפת אמת, שהוא אומר שבעלי תשובה אין להם מקום בעולם. אין להם מקום. אני מסביר את זה, ככה בשפה סוציולוגית קצת, מי שגדל בעולם של צדיקים, אז הוא חי בצדיקים. מי שגדל בעולם רחוק, אז הוא חי בעולם רחוק. בעל תשובה הוא כאילו שחר צדיקים, הוא לא ממש שייך, אז אין לו מקום. אז איפה המקום שלו? אומר שפת אמת, בסוכה. בסוכה. הסוכה זה המקום של בעלי תשובה. אנחנו אחרים מוקיבים, כולנו בעלי תשובה, כל איזה בעלי תשובה. מה המקום שלנו? מה, נכנסים לבית? אנחנו לא יכולים להיכנס לבית באופן פשוט וטבעי. מה, להישאר ביום כיפור? ויצאנו ביום כיפור. אז מה אנחנו? איפה המקום שלנו? בסוכה. סוכה זה המקום של בעלי תשובה, זה מקום של קודש ואור שבו אוכלים ושותים, אבל מתוך קדושה, שהאמונה עוטפת אותך, שאתה מלא אמון, שאתה מלא אמון, שהקדוש ברוך הוא נותן בנו אמון של השנה חדשה, לחיים חדשים שיבואו, למים שיזרמו ויצמיחו את הכל מחדש. גם במובן הכולל של האדמה, אנחנו מנסחים מים, אנחנו מתפללים על המים שיבואו ויצמיחו את הכל, וגם במובן הפנימי והנפשי והרוחני, שכל הטוב הזה שגנוז בנו והתעורר בנו בימים הנוראים יצמח ויגדל ויביא אור ופירות. לכן בסוכות זה המקום שלנו, צל האמון הזה, צל האמונה הזה, זה המקום שעם ישראל מתכנס אליו אחרי ימים נוראים בשביל אותה עוצמה שצריכה לפרוץ במשך כל השנה. אז יהי רצון שנזכה בחג הקדוש הזה, הכוחות הקדושים, האורות הפנימיים שלנו יפתחו, יפתחו ויתגדלו, ונספוג את האמון הזה של הקדוש ברוך הוא באדם, את האמון יש ברוך הוא בעם ישראל, את האמון יש ברוך הוא בעולם, נספוג אותו לקרבנו, נתמלא ממנו, וניקח אותו איתנו לברכה הגדולה של שנה חדשה, עם טוב ועם קדושה, עם אמת ועם בריאות, עם שמחת חיים ועם יצירה ותיקון עולם. לכן יהי רצון, אמן.